היום הזה חזרנו ואנחנו אומרים שלום לדובי רבינוביץ', ארגון JLI. שלום וברכה. קודם כל, בשני משפטים, דובי, מהו ארגון JLI? ארגון JLI הוא בעצם חטיבת התכנים של חב"ד. אנחנו ממרכז חב"ד העולמי, יושבים בניו יורק. אנחנו, יש לנו היום ב9 שפות תכנים שונים שאנחנו מספקים לבתי חב"ד ברחבי העולם, לכל שלוחי חב"ד, קורסים שונים ושיעורים שונים, ואנחנו בעצם מחברים את הגשר שיש, אנחנו עושים גשר בין היהודים לתורה, מחברים אותם לתכנים של היהדות. טוב, אז בוא נדבר רגע על הגשר הזה ועל המסע הזה שמתקיים בימים האלה בישראל. באיזה שלב של המסע אנחנו תופסים אתכם? אנחנו היום ביום השלישי של המסע. התחלנו ביום שני, זה מסע בין 8 ימים. 770 איש מכל רחבי ארצות הברית, מקנדה, מדרום אמריקה, מרכז אמריקה וגם אוסטרליה, יש קבוצה נכבדה מאוסטרליה. ואנחנו בעצם באביב שעבר, כשהיה 50 שנה לששת הימים, אנחנו היה לנו קורס מיוחד של 6 שבועות בהם אנשים התחברו לארץ ישראל דרך ההיסטוריה של ששת הימים, וכהמשך לזה עכשיו אנחנו מביאים אותם כאן לארץ, בעיקר את מנהיגי הקהילות, כשאנחנו מביאים תמיכה בארץ, תמיכה בלתי מסויגת. כן. ובעצם הפילוסופיה של חב"ד, שאנחנו, הדוקטורינה של חב"ד הייתי אומר, שאנחנו אוהבים כל יהודי באשר הוא, לא משנה מה הוא חושב, איך הוא מתנהג, אותו דבר בעצם, אנחנו מביאים את האנשים ואנחנו לומדים איתם יחד, והמסר של מנהיגי הקהילות למדינת ישראל ולארץ ישראל, זה שאנחנו, הקהילות ברחבי העולם, תומכים בישראל, גם כן, לא משנה מה אנחנו חושבים ומה ישראל עושה או לא תעשה. אוקיי. הקהילות בכל העולם תומכים במדינת ישראל. תומכים בכל מחיר, אתה אומר. דובי, מול ההתבוללות שאנחנו רואים וטשטוש הזהות היהודית בקרב לא מעט קהילות, בעיקר בארצות הברית, איך בכל זאת מצליחים לשמר את המורשת, לטפח זהות יהודית, גאווה יהודית? אז זה בדיוק, אנחנו ממש מתמקדים בנושא הזה, כי גילינו שהסיבה העיקרית להתבוללות, ואגב, זה גם כן הסיבה לאדישות של קהילות התפוצות כלפי ישראל, זה פשוט האדישות. בכלל, לא מעניין, זה שאני יהודי לא אומר לי שום דבר אם אני גר בחול, ולכן אנחנו, מה שאנחנו מתמקדים זה לחבר אותם ליהדות שלהם, ובעיקר על השאלה למה, למה שיהיה אכפת לי מישראל, למה שיהיה אכפת לי מהמורשת שלי, ולמה שאני אתחבר לדורות הקודמים. ואחרי שאנחנו בעצם פותחים את האנשים וחושפים אותם לסיבה למה אנחנו צריכים להתחבר ולמה אנחנו מחוברים, כן. כל השאר זה כבר מובן מאליו, ואת האיך זה, אנחנו נותנים לכל אחד לעשות בדרכו שלו. יפה. דובי רבינוביץ', תודה רבה, ושיהיה המשך מסע מוצלח כאן בישראל. תודה לך. תודה רבה גם לכם, ויום נפלא.